פחות מחמש דקות לסיום הרבע השלישי. ג'קובן בראון מוציא את זה לג'ונסון בפינה עם השלשה הגדולה. ג'ונסון ג'וניור על ברטימור, מוציא את זה החוצה לבליס דיוק, לוקח את הזריקה, קריס ג'ונסון חוסם אותו. ועכשיו יציאה קדימה, מהירה, ליאור אליאר במתפרצת עם הדן. נקריב עליכם, כמו שעשו לכם דגבי הווינר, לא יכול להיות שככה אתם שומרים. בצד ההתקפי אומר, כל השוב, שבע דקות שומר עליו תמיר בלט, מגיע אליו כדור אחד. זה לא יכול להיות, והפצצה של ירושלים נמשכת. 15 הפרש, אתה יודע מה? סביר מבחינת צביקה שף. לא, טוב. ג'ונסון לשלוש, מדייק. עכשיו קבל טריוויה על... הוא אוהב את הפינות. קבל טריוויה על זריקות לשלוש. זאת הגרדים, הכדור אצל סטיבנס. לוקח את האיש שלו לסל, ונחסם שם נקי, ג'קסון לא מבטר. עד שהיפה הזה. תחת לסל שם מצדנב לו, ג'ונסון הוא מניח. שוב ג'ונסון, שוב מתחת לסל, ושוב עושה נקודות, ושוב ילך אל הקו, ג'ונסון לוהט. שלושה, כן. פלדין מקבל, עושה את ההטייה. ג'ונסון חותך, עולה עם יד שמאל וגלגל את הכדור הזה טוב. הנה הוא הולך עכשיו לזריקה של ג'ונסון מהפינה, שקה. מהלך אחרון של ירושלים, וקריס ג'ונסון, אתה יודע, שומרים פרי די, מדברים על השחקן הזה, בדיוק הזה, וכשאתה משחק בקבוצה שהיא כל כך מחויבת למהלכי פיק אנד רול. האחרונה תתחיל עוד מעט. ג'ונסון יגמור את זה. מאון לאון, שוויון. ברטימור, איזה כדור גדול! וג'ונסון עם הדנק השלישי כבר של ירושלים. מגיע עד הטבעת בראון, אבל התעקש מול שחקן שגבוה ממנו בראש וארוך ממנו בשניים. ג'ונסון! שם את השתיים! חוטף את הבאם! עדיף אותו קצת מאוחר, אבל שוחמן הולך חזק ונחסם על ידי ג'ונסון! בצד השני, אליהו! עם המהלך הזה ראית שהוא... אתה יודע מה, הוא לא הולך כל כך אגרסיבי כפי ש... בלדין, מול סקוורר. מכניס כדור טוב, שמכניס כדור נהדר לג'ונסון! ואיזה טאצ' פס של אורנס עושה פה איילייט. בתחילת המהלך הזה סקוורר מחליף יפה על הכדור, אבל הטאצ' פס הזה של אורנס וקריס ג'ון... 38-27. בלדין. ג'ונסון מתחת לסל, אנד וואן. לא השחקן הכי טכני בעולם, אבל תמיד נע ללא כדור, נמצא במקומות הנכונים, נתן גם איזושהי דחיפה קטנה לאבי בן שימול, מגיע מהבינה, בתזמון הנכון עם האתלטיות שלו. חוזר. ג'ונסון מרגיע את העסק. גרון מן מוב, אומרים באנגלית. זו אולי הסיבה שג'ונסון יכול למצוא את עצמו בקבוצות ברמה יותר גבוהה מאשר סווינג. הפיזיות והאגרסיביות, ופה אנשים מטיילים להם מטבעת לטבעת, הכל, תראה איזה כיף, נחמד בירושלים, תראה איזה יופי. אנד וואן, ואם הוא מדייק מהקו, אז יהיה לנו שי במחצית הזאת. במשחק שבו אנחנו רואים שירושלים התחילו עם אחוזי קליעה לא טובים, אבל למה צריך אחוזי קליעה בכלל כשאתה מגיע ללייפים? לייפים, התקפה אחרי התקפה, כמה נחמד בירושלים. אחראי לעוד עיבוד כדור של האדומים, ג'ונסון יורוסטפ, לא טוב, ריבאונד יש, נקודות, יש גם יש, פלוס הבונוס. מגיע לו, אבל אתה יודע מה, השחקן הכי מרשים גם היום, אולי בכלל בכל העונה הזאת של הפועל ירושלים זה טיישון תומאס. עושה את כל מה שצריך לעשות בשני הצדים של המגרש. תימור, שלוש שניות, שתי שניות על השעון. שנייה אחרונה, והכדור הזה נכנס לשלוש. קריס ג'ונסון. ירושלים רחוקה 10 דקות. היה פיינל פור. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל